ארגון משאבי טבע וסביבה קם באוניברסיטת חיפה במטרה לנסות ולהעמיד הן אנשים שיהיו אנשי מקצוע ברובדים שונים, זה בשלטון הממלכתי או בשלטון המקומי, ולחברות פרטיות, אנשים שעוסקים בנושאים של סביבה. וכשאנחנו באים לעסוק בנושאים של סביבה, אי אפשר לבוא ולקחת אספקט אחד ולנסות ולמצוא בו פתרון. אם אנחנו מדברים על התייעלות אנרגטית, נושא בפני עצמו שהוא חשוב מאוד, אבל אם נסתכל רק עליו, יכול מאוד להיות שאנחנו חוטאים לנושאים אחרים. וזה בדיוק מה שקורה. הרעיון בחוג לניהול משאבי טבע וסביבה, שהוא בעצם חוג שקם על ידי שלושה חוגים באוניברסיטה, חוג לכלכלה, חוג לגיאוגרפיה וחוג לביולוגיה, אני בא מהתחום הביולוגי, בא ואומר, אם אנחנו רוצים למצוא פתרונות מושכלים ונכונים לבעיות סביבתיות, אנחנו צריכים לבוא ולדבר על קיימות. אנחנו צריכים לדבר על פתרונות שלוקחים בחשבון את הכלכלה, את החברה ואת הסביבה, ובצורה שווה, זה לא שאחד שווה יותר מאשר השני. והנה כשאנחנו באים לדבר על תאורה, האם העניין של חיסכון או התייעלות אנרגטית בתאורת חוץ, יכולה, ההתייעלות הזאת יכולה לבוא למשל על חשבון בריאות הציבור. ואם היא תבוא על חשבון בריאות הציבור, הניתוחים של עלות תועלת הם לגמרי אחרים. כי אנחנו צריכים לשאול כמה עולה לרפא מחלה א' או מחלה ב', ולהכניס אותה, את העלויות האלה אל תוך סך הכל או אל הנוסחה שהולכת לתאר את העלויות. ולכן פתרון מושכל בנושא של סביבה הוא לא יכול להיות חד-ממדי, או הוא לא יכול להסתכל רק על נושא אחד, אלא הוא צריך לקחת מכלול. וכשאנחנו באים לקחת מכלול, או אנחנו מתייחסים אל מכלול, זה הרבה יותר קשה, אבל הפתרון שהוא יצא, אני מאמין שהוא פתרון מושכל יותר, שהוא פתרון נכון יותר, שהוא גם יוכל להחזיק לאורך זמן. בשבוע שעבר באוניברסיטת חיפה נערך כנס זואולוגי בינלאומי, ואחד המושבים עסק בנושא של זיהום אור, לא באספקטים הבריאותיים, אלא באספקטים הסביבתיים. מדינות רבות בעולם וארגונים חשובים בעולם משקיעים הרבה מאוד כסף בשמירת טבע, אבל יכול מאוד להיות שבוקר אחד נקום, או לילה אחד, אנחנו פתאום נבין שאיבדנו את כל בעלי החיים הליליים. למה? אין לילה. ואז כל הכספים שהשקענו בשמירת טבע, לא עשינו שום דבר. זו תמונה שצילם ג'יימס, שהיה בכנס, בחור שבא מאנגליה. כך נראית חיפה בלילה מגני כרמל, המלון בכרמל. ואם אתם חושבים שזה פחות מאשר זיהום אוויר, זה בוודאי לא פחות מאשר זיהום אוויר. ואני אומר את זה בשיא אחריות. אז אם עיריית חיפה משקיעה בהפחתה של פליטות ובהפחתה של זיהום אוויר, היא עושה מעשה טוב מאוד, אבל צריכה גם לקחת את זה בחשבון. ואם עכשיו כאן היינו הופכים את זה לתאורה שמפיצה עוד יותר אור, ובשם החיסכון האנרגטי, המצב היה עוד יותר חמור, ובזה אנחנו צריכים, או מזה אנחנו צריכים להיזהר. זו תמונה שמי ששמע כבר הרצאה שלי מכיר אותה. אנחנו היום מכירים טוב יותר את המבנה של הרשתית, של רשתית העין, ואם אתם מסתכלים על התאים הצהובים שיש לנו כאן, אלה, התאים הדו-קוטביים, להם בעצם יש את התפקיד הבסיסי ביותר של עין. התאים האלה יכולים להגיד למוח ולשאר חלקי הגוף, האם יש אור או יש חושך. וזה התפקיד הבסיסי של פוטורצפטור,
שהתפתח ביצורים או מתחיל מיצורים חטאים. הם יודעים אם יש אור או אם יש חושך. מי שצריך חושך, האור זה סימן להפסיק את הפעילות, מי שצריך אור זה סימן להתחיל את הפעילות. התכונות האלה נשמרו ביונקים בתוך התאים האלה, בעזרת חלבון מיוחד שהתגלה בערך לפני עשור או לפני 10 שנים או 11 שנים, חלבון בשם מלנופסין, שהוא רגיש לאורכי גל קצרים. אורכי גל קצרים, אלה אורכי גל שהם פחות מ-550 ננומטר. אוקיי? עכשיו, למה הנושא של אורך הגל הוא כל כך חשוב? כי אם יש לנו את אם יש לנו כאן את הרשתית, וברשתית יש לנו בעצם, מה שמעניין אותנו זה דווקא החיישנים האלה שאנחנו קוראים להם non-image forming photoreceptors או פוטורצפטורים או חיישנים, שהם לא יוצרים או שהם לא מבחינים באור, בצורה או בצבע, אלא הם מבחינים באור או בחוסר אור. ואז אלה נקלטים ברשתית, הם מובלים אל השעון הביולוגי שלנו שנמצא כאן. אם יש אור, השעון הביולוגי מורה לבלוטה הצטובלית להפסיק לייצר את ההורמון מלטוני. אין אור, יש חושך, הבלוטה הצטובלית תייצר את ההורמון מלטונין מהשלב הזה של הסרוטונין שמצטבר בבלוטה במשך היום. ואז אם את נסתכל על איך נראה הקום של יצור מלטונין, ביום הוא מינימלי, בלילה הוא מרבי. אם נעיר בקטע הזה בתאורה שאורך הגל שלה הוא קצר, הוא פחות מ-550, כמובן שזה גם פונקציה של עוצמה, זה שילוב של עוצמה ואורך גל, אנחנו מונעים את ייצור המלטונין. ואז אם אנחנו מסתכלים למשל על מנורות שונות, אז אנחנו יכולים לראות שלתאורה כמו תאורת לד, יש לה פיק באותם אורכי גל שמונעים את ייצור המלטונין. יש לנו כאן ממאמר שפרסמנו לפני 2 שנים, לקחנו את הנתונים והעלינו אותם בצורה גרפית לספר שאנחנו כותבים. אנחנו יכולים לראות, זו מנורת הנתרן בלחץ גבוה, אנחנו לוקחים אותה כאחד. יש לנו כאן על ציר ה-X טיפוסים שונים של נורות, ועל ציר ה-Y את שיעור הדיכוי בייצור ההורמון מלטונין. אז אם אנחנו מחפשים מנורה שהיא טובה עדיין ממנורת הנתרן בלחץ גבוה, זה נתרן בלחץ נמוך, שנורה שאורכי הגל שלה פוגעים פחות בייצור המלטונין. אבל אם אנחנו הולכים לטכנולוגיה החדישה, ואנחנו מסתכלים על הלד, הדיכוי של ייצור מלטונין הוא פי 5.4 בהשוואה לנתרן בלחץ גבוה. גם אם ניקח מנורת להט כחולה ונמדוד את דיכוי המלטונין, מנורה של 65 וואט, היא בציפוי כחול, אנחנו גורמים לדיכוי מלטונין, אמנם לא כמו לד, אבל בהרבה יותר מאשר נתרן. וזה אורך הגל משחק פה את התפקיד של דיכוי. לכן אנחנו צריכים מאוד להיזהר מאותם אורכי גל קצרים. אנחנו ביקשנו לאסוף היום את אנשי הרשויות המקומיות, לאור מסמך שהכנסת פרסמה בנושא של התייעלות אנרגטית בתאורת חוץ ברשויות מקומיות, עם קריאה לסיוע כספי לרשויות שמוכנות לשנות את התאורה. אנחנו נמצאים גם במצב מאוד עדין. בעצם אנחנו הולכים להכניס תאורה אל תוך החיים שלנו, החיים הציבוריים, מכל מה שמי שעושה בבית שלו זה לא ענייני, מי שרוצה לחסוך
ולקנות מנורת, נורות ליד אליו הביתה, אני יכול לייעץ לו? לא. אבל כשזה בא לעניין של כספים, שגם אני משתתף בתשלום לקופה הזאת, אני חושב שיש לי גם זכות לבוא ולהגיד מה אני חושב. וזו תהיה טעות להכניס את תאורת הלד, כפי שאנחנו מכירים אותה היום, בטכנולוגיות שאנחנו מכירים אותה היום, כי התאורה הזאת הולכת לפגוע בתושבים. אם אנחנו ישנים עם תריסים לא מוגפים עד הסוף, אנחנו לא מכסים את העין, את העיניים שלנו במסכות, התאורה הזאת תגיע אלינו. לפני, הנה כמה, 31/7/2012, דן אבן פרסם בעיתון הארץ כתבה, שבעצם הכתבה הזאת בנושא בריאות מתארת ניתוח של תוצאות של סקר שנערך בנושא של סרטן בקרב נוער עד גיל 20. שלושת טיפוסי הסרטן שבערך מהווים 60% מהמקרים זה לימפומה, לאוקמיה וסרטן של מערכת העצבים המרכזית. והתוצאות די דהימו, כי השיעורי התחלואה של ילדי תל אביב היא גבוהה בהרבה משאר הארץ, ובקרב המבוגרים הם ממצאים הפוכים. בחיפה שיעורי החולים הוא גבוה יותר, והנה כשאנחנו מסתכלים על ילדים, בחיפה הוא נמוך יותר. החוקרים, כאן יש לנו מפה שהיא מראה את השיעורים, אנחנו ניקח את מחוז תל אביב ומחוז מרכז, כאן השיעורים הגבוהים ביותר, לוקחים את מחוז צפון, השיעורים הם נמוכים יותר, גם בחיפה השיעורים הם נמוכים יותר. אם אנחנו הולכים אל אילת, די דומה לצפון, אבל אם אנחנו, די דומה לחיפה, אם אנחנו מסתכלים וחושבים למה או איך אפשר להסביר את התוצאות האלה, אז לחוקרים שבדקו את מחלת הסרטן בקרב הילדים, לא הייתה תשובה מדוע באזור תל אביב השיעורים הם גבוהים ביותר ובהשוואה למקומות אחרים. התשובה שלי לחוקרים זה שאין טעם להמשיך ולחפש את המטבע מתחת לפנס. הפנס הוא בעצמו המטבע. וזו הייתה התשובה שלי לעיתון הארץ, הם עדיין לא פרסמו את זה. אני גם לא חושב שדה מרקר ימהר לפרסם את זה, אבל זה בעיה של העיתון, זה לא בעיה שלנו. ההכנסה האגרסיבית של נורות הלד לחדרי הילדים, ועכשיו תגידו לי מה, איפה זה נכנס, אז זה נכנס בטלוויזיה, זה נכנס במחשב, זה נכנס בפייג'ר, זה נכנס בטלפון הסלולרי, זה נכנס ברוטורים, זה נכנס בכפתור של המזגן, כל זה תאורת לד. וחדר של ילד שגר בצפון תל אביב, הוא מואר מתוך החדר. עכשיו תארו לכם שהוא גם יהיה מואר בתאורת לד מתאורה חיצונית שהרשות המקומית מספקת לנו. העלייה בתחלואה תהיה עוד יותר גדולה, והחוקרים יגידו, אנחנו לא יודעים מאיפה זה בא. אתם תשאלו אותי, תוציאו מחדרי הילדים את כל המכשירים האלה, אלה צריכים להיות בחדר מיוחד, ולא בחדר הילדים. חדר הילדים צריך להיות חדר שיש בו תאורה שהיא לא תאורה מזיקה. היא צריכה להיות, אנחנו לא רוצים שהילדים ישנו בחושך מוחלט אם הם פוחדים, אבל בוודאי לא יכולה להיות אותה תאורה שהיום היא נמצאת בתוך החדרים. הנתונים האלה שאנחנו מסתכלים עליהם, אפשר להסביר אותם. אז מדוע קיימת בעיה בהפחתת מלטונין? מלטונין, כפי שאמרנו, זה הורמון שמופרש בלילה, בחושך מהבלוטה הצרובלית שבמוח, וההורמון הזה משתתף בשורה שלמה של פעילויות בגוף שלנו, ואם הוא לא נוצר, אז הוא בעצם יכול לפגוע בבריאות שלנו. אנחנו מראים בין היתר אצלנו במרכז, במרכז המחקר שלנו, שמחסור במלטונין מגביר באופן ישיר חלוקה של תאי סרטן שד,
של חלוקה של תאי סרטן של הבלוטה האצטרובלית. זאת אומרת, יש מלטונין, יש הפחתה בשיעור, הפחתה משמעותית בשיעור חלוקת תאי הסרטן, בפוליפירציה של תאי הסרטן. נושא שני, שהוא בוודאי חשוב להסביר את התוצאות שראינו כאן בתחלואה בסרטן, שזה לא סרטן שד, או סרטן של הבלוטה ההרמונית אצל הילדים, זה פגיעה במערכת החיסונית. מחסור במלטונין פוגע בפעילות התקינה של המערכת החיסונית. אני רוצה לסיים את הדברים שלי בתקווה. האמריקן מדיקל אסוסיישן, שזה ארגון הרופאים הגדול ביותר בארצות הברית, לאחרונה קיבל החלטה שהוא מאמץ מדיניות שמכירה בחשיפה לאור מוגבר בלילה כגורם שמפריע לשינה, והוא בעצם גם פוגע במערכות אחרות. שהוא פוגע, למשל, בריתמוסים היומיים שלנו. יש החלטות נוספות שהן בדרך. קודם כל, אני חושב שזה ארגון הרופאים הראשון בעולם שמכיר בעובדה שאור בלילה זה גורם מזהם, בדיוק כמו זיהום אוויר, זיהום מים, וצריך להתייחס אליו כאל גורם מזהם, ולא להקל ראש בחשיפה שלנו לאור בלילה. דבר מאוד מעניין שעליו הם כן מדברים, זה הצורך בחיפוש אחרי טכנולוגיות תאורתיות, אחרי טכנולוגיות לתאורה, שבוודאות לא פוגעות בבריאות האדם. וזה נושא שהוא מאוד חשוב, כי יש להניח ש... לפחות בארצות הברית, הגופים שמממנים מחקרים רפואיים יתחילו להפנות כספים למימון מחקרים שהם קשורים בחיפוש של טכנולוגיות אחרי תאורה, שהיא תאורה שאיננה מזיקה לסביבה. הרבה מהידע שלנו שהוא מגיע בנושא של תחלואה בבני אדם, כתוצאה מחשיפה לאור, באה לנו בראש ובראשונה מעובדי משמרות. אבל פעם חשבנו שבאמת זה מאפיין רק את עובדי המשמרות. אנחנו היום מודעים לעובדה שכל מי שיושב מול טלוויזיה, כל מי שיושב מול מחשב, כל מי שנמצא תחת תאורה בבית, שהוא אזרח טוב, אמרו לו, לך לקנות תאורה חסכונית, הוא יושב תחת אותה תאורה שיושבים עובדי המשמרות. ואם אתם מסתכלים על תאורה במפעלים שבהם יש עבודה במשמרות, לרבות בתי חולים, התאורה היא של אורכי גל קצרים. למה? אם נעיר באורכי גל ארוכים, נייצר מלטונין והעובד ירדם. אם אנחנו משתמשים בתאורה קצרת גל ולא נוצר מלטונין, העובד לא יוכל להירדם תוך כדי המשמרת שלו. אנחנו מאוד צריכים להיזהר בהתנהגות שלנו, ואני מאמין שהארגון הרופאים האמריקאים ימשיך עם זה הלאה, הוא לא יוותר, ואני מקווה שאנחנו נגיע לתאורה שהיא נכונה. שוב, זה שקף שאני אוהב לראות אותו, ובזה אני אסיים. אנחנו, כשאנחנו משתמשים בתאורה קצרת גל, אנחנו בעצם מחזירים את השעון הביולוגי שלנו ב7-8 שעות אחורנית אל הצהריים, ואנחנו בעצם מבלבלים את השעון הביולוגי, אנחנו מבלבלים את תאי הגוף שלנו. אנחנו צריכים לחיות כפי שבעצם קורה בטבע, ובטבע לא רק עוצמת התאורה משתנה בשעות האלה, אלא גם אורכי הגל. לפנות ערב, אורכי הגל
שהם חשובים מאוד לעלייה בפעילות שלנו בשעות אחר הצהריים, בשעות הערב, אלה אורכי הגל הארוכים שמגיעים אל כדור הארץ. אנחנו במקום הזה שבו אנחנו מתחילים להתחיל לייצר מלטונין, זה השעה שאנחנו נחשפים אל אותה תאורה שמונעת את ייצור המלטונין. ופה אנחנו צריכים לחפש את התאורה שהיא לא תפגע בייצור המלטונין והיא תכניס אותנו לפאזה של שינה, של שינה בריאה וטבעית. תודה רבה לכם על ההקשבה.